הבא הוא דוקטור משה עובדיה, שמגיע אלינו מאוניברסיטת בר אילן. משה עובדיה הוא חוקר היסטוריה חברתית של יהודי ספרד והמגרב בארץ ישראל. הוא עוסק במחקרים על יהודי המגרב, בעיקר על יהודי מרוקו, והוא ידבר על התמודדותו של הרב יוסף משאש, שאנחנו מכירים אותו רב ראשי של חיפה, לפני כן שנים רבות באלג'יריה ובמרוקו, ההתמודדות שלו עם כתיבת שמות פרטיים בגיטין. ראשית כל, ברצוני להודות למארגני הכנס, מיד יצחק בן צבי, באמת על הבית החם תמיד, לאוניברסיטת חיפה ולאכסניה שבה אנחנו נמצאים במרכז העולמי למורשת יהודי צפון אפריקה. לפני בערך שנה וחצי ראיינתי את חיים כהן לגבי עבר הווה ועתיד של המרכז, ואכן חיים וחברי ועד העדה המערבית, מוגרבית, הם ממלאים את המטרות הללו ואכן מרוויחים גם את כל החוכרים מכל העולם. ואכן ערב זה מוכיח גם את פועלם של חברי ועד העדה, עוסקים בהחייאת המקום ושימור המורשת וגם מורשת יהדות צפון אפריקה שלשמה התכנסנו, אבל גם למי שיש עניין בזה, מורשת הדת המערביים, עדתנו הדת המערביים, למי שיש גם עניין בזה, אז יישר כוח. אני אתחיל את ההרצאה ברשותכם. רבי יוסף משאש, לענן עיקרי ערים, נולד בעיר מקנס, את חינוכו התורני ספג בישיבתו של הרב חיים ברדוגו, בישיבת עץ חיים, המשך לימודיו בישיבת בית אל שייסד הרב זאב אלפרין והכניס את שיטת הלימוד הליטאית במרוקו. ב-1924 נבחר לכהן בתפקיד רב ראשי בטלמסן באלג'יריה. 17 שנים שירת את הקהילה היהודית והיה צריך להתמודד עם תמורות הזמן. הוא ניחן במנהיגות מתונה ובפסיקתו נטע להקל ולקרב את הרחוקים למסורת היהודית. ב-1940 חזר למקנס, בה שימש חבר בית הדין הרבני עד פרישתו לגמלאות. ב-1964 עלה לארץ ישראל, וב-1965 נבחר לכהן בתפקיד הרב הראשי לחיפה עד שנת פטירתו בשנת 1974. ערים, חיבר כ-48 ספרים, מלבד יצירתו התורנית הוא נודע בעדתו להנחלת המורשת היהודית היסטורית שבא לידי ביטוי בחיבוריו השונים. שקופית מספר 2 בבקשה. אלי משאש, בנו של ארי, הוציא לאור את החיבור גרי שרחים, כפי שאביו כתב, ללא שינויים, מלבד סידור תוכן העניינים, באמצעות הפיכת כתב היד לספר מתונה, בהוצאה לאור של הספרייה הספרדית. על התמודדותו ההלכתית עם השמות למדים מהחיבור השייך לז'אנר ההלכתי העוסק בכתיבת שמות בגיטין ודיני גירושין. נראה שארי כתב את החיבור בהיותו באלג'יריה, וזאת למדים בכתיבתו פעמים רבות את המילים הבאות, ופה גם כן בערי אלג'ירי. אם כן, החיבור יצא לאור ב-1989, ואם גברת אוחנה נמצאת כאן, או דוקטור אוחנה שאמורה להרצות על הרב חיים בלייך ביום השלישי, אז הוא גם מזכיר את כתבים של הרב חיים בלייך הרבה מאוד בחיבור גרש ירחים. הכתיבה והשפות בחיבור. הכתיבה בחיבור ראותה כמו כתב ראשי, בכתיבתו ראשי תיבות רבים, הוא שיבץ מילים רבות מהמקורות היהודיים, בקורלציה כמובן לשמות. השפה הדומיננטית היא עברית בשילוב ערבית-יהודית, לדינו, וכנראה חוקרי השפות יחלקו עליי, גם יכול להיות צרפתית-יהודית. ארים כתב כל צורת שם שהיה אמור להיכתב בגיטין בגופן יותר גדול מגופן הדיון, בשמות שבהן היה צריך יותר לבדוק כיצד לכתוב אותן, וכך יצר את גישתו ההלכתית על פי מקורות שנמצאו באמתחתו. שקופית 3 בבקשה, ואחד השמות, את השמות הוא מצא בפנקסים שונים של הקהילה היהודית, בגיליונות שכללו שמות גיטין מאלג'יריה ומרוקו, ובעיקר עיר הולדתו מקנס. וכמובן מקורות יהודיים תנכיים, משנאים ותלמודיים, מפיוטים של גדולי משוררי ספרד, מספרות רבנית של הראשונים והאחרונים מאשכנז, ארצות האסלאם ומספרד, והארצות שאליהן הגיעו המגורשים. בפסיקתו ההלכתית, בנדון ככלל רבני מרוקו, הביא אסמכתאות הלכתיות מחיבורים של רבני אשכנז, רבני ארץ ישראל, המזרח והבלקן, כמו השולחן ערוך, רבי יוסף קארו, שדה חמד, רבי חזקיהו מדיני, בית שמואל, רבי שמואל פייבש, חגור האפרות שבו השתמש רבות לרבי דוד פיפנו,
במקום מסלוניקי, אבל הוא היה רבה של סופיה, במידה והוא לא היה בטוח בכתיבת שם מסוים, הוא פנה לעמיתיו, כמו ראש אב בית הדין בקזבלנקה, רבי משה נעימי חי אליקים, שמקורו מטבריה, מהעדה הספרדית בטבריה. שקופית מספר 4 בבקשה. לאור האמור, ברצוני להציג בפניכם מספר דוגמאות להתמודדותו של הרים בכתיבת השמות. נתחיל עם שמות בלשון הקודש. לא היה צריך, לסברתו, לא היה צריך להחמיר במידה, ושמות נכתבו עם האות ה' בסוף, מכיוון שהאות לא הורגשה בהגייתה. וכמו כן טען שזה לא ספר תורה, שפוסלים במידה ואות אחת לא נכונה. ובכל זאת מי שרצה להחמיר, החמיר. הוא סבר שכל עוד אין שינוי בשם, הגט כשר. כמו כן, אם היה שינוי אותיות באמצע השם, כמו יהושע עם ה' או יהושע עם א', אז הייתה מחלוקת בין הפוסקים. אולם, אם הדבר היה במקום עיגון, הרבנים הכשירו את הגט, מכיוון שלא היה להיכן לשלוח את הגט. במידה, והיו שמות זהים לשמות הערביים, היה לכתוב כפי שנכתב במקרא. השם אברהם, לדבריו, היו כאלה שכתבו את השם בצורה הבאה, אברהים, כמו בלשון הערבים, ויש שכתמו את השם ללא אות א', קרי ברם, או בראים, ולכן הוא פסק שיש לכתוב את השם אברהם כפי שהופיע במקרא. מלבד זאת, במידה ושמו אברהם ונכתב אברהם בלי האות א', אלא עד שאברהם קיבל את האות א', על פי ספר בראשית, אז הדבר נחשב בשינוי בשם, ולכן היה צריך לכתוב אברהם ללא האות א'. הוא ציין כאלה שהיו מכנים את השם אברהם אוואלד, נראה שכוונתו הייתה יכול להיות זו השערה לשם אלוואלידו, כלומר הורה, אב, ועל כן היה צריך לחקור ולבדוק עם שמו מהריסה אוואלד, במידה וכן היה לכתוב בגט את השם אוואלד. בשמות אנשים, מלשון הקודש, הוא ציין שמות שלא היה בהם שינוי, כמו אביגיל, אלישבע, אסתר, דינה, טוביה, מרגלית, רבקה, רחל, יעל, לאה, מרים, שמות שבהם לא היה צריך לדון ונכתבו כפי שהם. כן השם ושתי, עוד מתחת פורים, נראה שבשל תאורה שלילית במקורות ובפרשנות היהודית למגילת אסתר, הוא כתב את הדברים הבאים, שם השעים מרכב ולא מסכינן בשמיו. ועל כן הוא לא רצה לדון בשם, למרות שברור, ואם נכתב בגט שכלל את השם, בגט שכלל את השם ושתי, הוא נכתב כפי שנכתב במגילת אסתר. שמות עם כתיב חסר כמו השם דבורה ללא עוד פח, בסברתו היה אפשר לתת את הגט, השם ציפורה בכתיב חסר, במידה ונכתב עם האות ו' וציפורה, גם בגט כשר. בשמות הערביים כתב את כללי כתיבת השמות על פי מנהגי רבני מרוקו, שכללו דינים העוסקים בשינוי אותיות, כמו כתיבת האות א' בסוף שמות ערביים. להלן דוגמה המפגישה את דבקותו במנהג רבני מרוקו, שקופית מספר 5 בבקשה. אני מצטט, אות עין, עליה, ספר, חגור, האפוד, העתיקו עליה וכתב שאין צריך א' אחר עין להעברת הפתח, כי אם כשהתיבה נקראת מלאל. אך רבני ירושלים, תיבנה ותיכונן במה בימינו אמן, הסכימו לכתוב עליה, א' אחר עין ואין לבסוף. ולא פורש עם הנדון היה שנקראת מלאל, ואין אמינה כן. רק לכותבו, כמו שכתב, כמו הריבץ, הוא הפוסק הגדול של יהדות מרוקו, רבי יעקב אבן צור, באלף אחר עין ובשני יודין ואלף לבסוף, כי הוא שם ערבי שהמנהג לכתוב כל עברת פתח או חמץ באלף אחריה, בין שתהיה הקריאה מלאל או מלרא ואלף לבסוף, ומכל מקום בדיעבד בכל אופן כשר. כן יראה לי אסילה שם ערבי, ובספר חגור היפות תיקו בהי ואינו חן למנהגנו. נראה שערים שמח בפסיקתו של המואריבץ יעקב אבן צור, וגדול פוסקי יהדות מרוקו רבי יעקב אבן צור המכונה גם היבץ המרוקאי, שהשפיע על חכמי מרוקו בפסיקתם ההלכתית. עם זאת הרים הקל במידה ונכתב כפי שרבני ירושלים כתבו, ולדעתו הגט כשר. ביחס לשם קליפה ציין שהוא שם ערבי שכיח בשמות משפחה, השם קליפה פירושו ממלא מקום, במידה ונכתב עם האות אי דבריו הגט כשר. אסמכתה להכשר ניתנה מתוך מקור שהוא לא ציין, אולם דבריו למדים שלא היה צריך לעכב את הגט במידה והאותיות השתנו, מכיוון שלא היה שינוי בהגייה, ואלה גם אותיות שלא נשמעו. בהמשך הוא ציין את השם מחלוף, בסברתו היה צריך לכתוב לכותבו בכתיב מלא, כולל האות ו, ובמידה והכתיב חסר, בשעת הדחק הוא הכשיר את הגט. הוא חלק על היעבץ רבי יעקב אבן צור ביחס לקביעתו שהשם מחלוף משמש שם בהקטנה לשם קליפה. כתיבת שמות לועזיים, בשמות הגברים הלועזיים אנחנו מוצאים את השמות משש,
וידן, השם וידן, שם שכיח במרוקו, באלג'יר שם העצם היה מצוי בשם פרטי ומשפחה, גם במחקרי יהודות היהודים המוגרבים המערביים בארץ ישראל, מצאתי הרבה שמות שהם גם שם משפחה שמשמש גם כשם פרטי, זה מופיע הרבה מאוד ברשימות, ספר המורה לצדקה, למי שמכיר, שהיה גם של ועד עדה ספרדית וועד עדה מוגרבית, אלה שהגיעו מהמגרב, באו עם שם משפחה ושם פרטי זהה. את השם כתבו בשתי צורות, האחת, אני חוזר לשם וידן, את השם כתבו בשתי צורות, האחת וידן עם צדיק מתחת, נקודה מתחת לצדיק, או עם האות דלת, בדבריו, במידה והגט, נכתב עם האות דלת, הגט כשר, בשעת הדחק, מכיוון שהשינוי, לא, שלא היה שינוי בשם. חלק מהאנשים קראו לשם, לשם וידן, שם כינוי בשם וידני, ועל כן לא היה שייך לכתוב בגט רק וידן. אלא היה צריך לכתוב על פי ההלכה, וידן דמתקרא וידני, כלומר וידן המכונה וידני. בנוסף, עם האות יוד, הייתה חסרה בשם וידן, לטענתו הגט כשר בשעת הדחק, מהסיבה שלא היה שינוי בשם. בחלק משמות הנשים הלועזיים, האות יוד נכתבה לפני האות א', כמו אסטרליה, כתבו את האות א' במקום האות א', כדי לא ליצור את שם השם המפורש, שכלל את האות יוד והאות א', מכיוון שהגיטים היו מן הנזרקין, או שקראו את הגט לאחר נתינתו, והוא נשאר אצל הרב המסדר. למעשה הרים דבק בשיטתו של רבי יעקב בן צור, ואילו רבי יוסף קארו, מחבר השולחן הערוך סבר, שכל שמות שאינם משמות הקודש, היה לכתוב בסוף את האות א', ללא הבדל בין השפה הערבית והשפות הלועזיות. הרים הביא דוגמאות נוספות לשמות לועזיים, שהתחילו עם האות א', ויצרו חלק מאותיות שם השם המפורש, כמו השם הרמוזה, שנמצא בשמות הגידים רבי יעקב בן צור, ואילו בחגור האפוד, רבי דוד פיפנו, מסופיה נכתב הרמוזה עם א', לענן דבריו ביחס לכתיבת השמות הלועזיים, שקופית מספר 6 בבקשה, אני מצטט, מילה, יש לכותבו בהי, וכן כל שמות בלשון קסטיליה, חוץ משמות שיש בסופן י', כגון אסטרליה, גרסיה וכדומה, כותבים א' לבסוף. כדי שלא יבוא אותיות י' א' לבסוף, שלא נשתמש קודש בכל. עד כאן לשונו, מזה מוכר דעתו, זכרו לברכה, בשם זה ב' לבסוף, וכן בספר חגור היפות, עיין שם. ביחס לשם אוריקו, נמצא בשמות הנשים. למרות שבמבט ראשוני, צורת השם בלדינו היא לשם זכר. השם אורו, שמובנו זהב אצל דוברי הלדינו, הוא שם ננקבה, ואוריקו הוא שם בהקטנה לאורו. לכן הרים כתב את שני השמות, רשימת שמות הנשים, כפי שנהגו לכתוב בגיטין במקנס. הוא ציין מתוך גיליון של הרב יוסף הלוי, לכתוב בגט את השמות אורו דמתקריה אוריקו, כלומר אורו המכונה אוריקו, ביחד השם פרסיאדה, שמובנו יקרה, הזכיר את החיבור חגור האפוד לרבי דוד טריפנו שוב, שהוא כתב את השם פרסיאדו, כלומר יקר, בשפת הלדינו, עם האות ו, ולדעתו היה צריך לבדוק את השם. ייתכן ואני בספק שהוא לא יקרה מספיק את השמות הספרדיים, מכיוון שהשם פרסיאדו הוא שם לזכר, ואילו השם פרסיאדה, שם ננקבה. לכן השם פרסיאדו היה צריך להיות ברשימת שמות האנשים, ולא ברשימת שמות הנשים כפי שכתב. דבר המלמד על שמות שלא הכירו מספיק וגדולתו בכך שלא הזניח את דבריו אלא ציין שהדבר צריך חקירה. דברים המלמדים על גישה של רב חוקר למדן שרצה להגיע לדיוק בכתיבת השם כדי שהדבר ייכתב כדת וכדין על פי ההלכה היהודית ולא התבייש לכתוב דברים שלא ידע והיו צריכים ברור נוסף. שקופית מספר 8, ביחס לשם סטי. אני מצטט, סטי בספר חגור האפוד הביא מחלוקת הפוסקים אם לכתוב בטט או בטב, עיין שם. ולעניות דעתי אומר הרב משאש, אחר המחילה רבה, מקדושת עצמותם ועוצמתם, לא דקדקו בזה, כי שני שמות הם. סטי בטט הוא לשון לעז, מצוי אצל האירופים, ופירוש אצלם הוא שביעית. כי מספר שבעה בלשונם הוא סף. ומפני חשיבות מספר השביעיות אצל כל העמים כידוע, לכן נהגו לקרוא לבניהם סט, ולבנותיהם סטי, ומהם משתרברב שם זה אצל היהודים הדרים ביניהם. וכן כתב הרב הגדול כמו הריבץ, וזה לשונו, סטי רצה לומר שבע, כמו בת שבע. עד כאן לשונו, ושם סטי בתו הוא שם ערבי. מצאו אצל הערבים פה טלמסן, יגן עליה אמן, ויש סביב העיר הר גבוה ותלול, קוראים לו ג'אבל ללה סטי, בהתגשות התו. על שם משמעית אחת, קדושה אצלם, הגבורה ברגל ההר. ומפליגים זמנה יותר מ-2,000 שנה,
עד כאן. למעשה להרים תזה משלו ביחס לשם סטים, עד כדי בירור התייחסות לשם באמצעות הפוסקים הקודמים, כמו מעריבץ, שסבר שהשם הוא שבע, כמו בת שבע, לדבריו נראה שאולי נעשתה בדיקה מדוקדקת ביחס לשם בגלגולו. הצעתו שהשם במקור אירופים, היהודים והערבים מושפעו מהשם, גם בשל ההתייחסות למספר שבע המבטא שלמות אצל הדתות השונות. ובעקבות דבריו, סבר שהשם סטי עם ת' הוא שם אירופי צרפתי, ועם האות ת' הוא שם ערבי. משתמע מדבריו, ולמרות שהוא לא ציין, שההלכה למעשה בכתיבת שתי צורות השם סטים, עם ת' וסטי עם ת', הגט כשר. שמות עם תארים גם היו, במרוקו ביום המילה קראו לרך הנולד על שם חכם או צדיק שנפטר, דבר שיצר כינוי לתינוק, כבר מגיל צעיר קוראו לו סידי או חכם. הוא עוד נולד וכבר התחילו לחנוך אותו בכל מיני כינויים, ובכדי לא לגרום עוגמת נפש לנפטר, לא הזכירו את שמו, אלא רק את הכינוי הרומז על שמו ואת שם התינוק. בגיטין במרוקו לא רשמו את התארים הללו, אלא רק את שם ההריסה, במידה בתארים האלה נכתבו בגיטין, לא פסלו את הגט. שמות שלא מצאתי את מקורם, במידה ולמישהו יש מושג מה מקורם, אשמח לשמוע בדיון או בהמשך הכנס, אפשר להראות את ה... שמות בבקשה, השקופית הבאה בבקשה. השם שהוא נולד, שם הריסה זה השם שבוודאי שהוא נולד, בסדר? From the great day to the great, אומרים להגיד, מה הריסה, נשמע יותר טוב. אז שמות דברים כמו אנחנו, שאולי נגזר מנחום, גינון, איתו, איתיר, ערבי או ברברי, שמות נשים כמו הינו, שבא וששה. שקופית מספר 9, לסיכום, למדים. על אופן התמודדו של רבי יוסף משאש, קודם כל ממה שנאמר ולא נאמר, אני קצת מרחיף בסיכום, אז למדים על אופן התמודדו של רבי יוסף משאש עם כתיבת שמות פרטיים בגיטין, שמות שעברו מדור לדור הכוללים שמות אנכיים, שמות מספרד ומגירוש ספרד, שמות ערביים, שמות לועזיים איטלקים, צרפתים וספרדים, שמות ספרדיים שהושפעו מהפרוטקטורט הספרדי בצפון מרוקו, ושמות צרפתיים שהושפעו מהקולוניאליזם הצרפתי באלג'יריה ומהפרוטקטורט הצרפתי בשאר חלקי מרוקו. רבי יוסף משאש בחיבוק אלה של אחים המשיך את פסיקתו ההלכתית הרציונלית, הוא אף העז לחלוק ולשנות מדבריו של גדול פוסקי מרוקו, רבי יעקב אבן צור, וכך חידש והתאים את כתיבת השמות בגיטין לתמורות הזמן והמקום. תודה רבה על ההקשבה. היה הבדל בין נשים לגברים שהוא מעלה. כן, לגבי שזה היה ממש ההיפוך. מספר השמות הלועזיים אצל גברים היה שניים, אצל נשים 57. זה אומר משהו לגבי השמות. אבל מה שאני אפילו משהו, מעניין מה. מה הוגה יכול לעבוד במשלות? שכרגע אני...